punta לתוך קדושת היום, כי הוא נורא והיום. ובוא תנשא מלכותך וייכון בחסד כיסאך ותשב עליו באמת. אמת כי אתה הוא דיין ומוכיח ויודע וחוטא וסופר ומונה, ותזכור כל הנשכחות ותפתח ספר הזיכרונות ומאליו יתחרט וחותם יד כל אדם בו, ושופר גדול יצעקה וכל דממה דקה ישמע, ומלאכים יחפזון וחירור עדה יאחזון, ויאמרו הנה זה יום הדין, לפקוד כל צבא מרום לדין, כי לא יזכו בערך הבדין. וכל באי העולם אומרים לפניך כברי מרון, כבקרת רועה עדרו ומעביר צאנו תחת שבטו. כך תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי, ותחתוך קצבה לכל בריותיך ותחתום את גזר דינם. ביום ראש השנה יכתבון וביום צום כיפור יחתמון, כמה יעברו וכמה יתבררו. מי יחיה ומי ימות, מי בכיסו ומי לא בכיסו, מי באש ומי במים, בחרב ומי במלחמה, מי ברעש ומי במגפה, מי בדבר ומי ברעש, מי ינוח ומי ינוע, מי ישלב ומי יצטרף, מי ישפוט ומי יתייסר, מי ירים ומי ישפיל, מי יעשיר ומי יעני, ותשובה ותפילה וצדקה, מעבירים את רוע גזרה, כי כשמך כן תהילתך. קשה לכעוס ונוח לרצות, כי לא תחפוש במות המתים, בשובו מדרכיו וחיה, ועד יום מותו אתה תחכה לו, אם ישוב מיד תקבלו. אמת כי אתה הוא יותרם ויודע יתרם, כי הם בשר ודם, אדם יסודו מעפר וסופו לעפר, ונפשו יביא לחור. משול כחרס הנשבר, כחסיר יבש, וכסיס נובש, כסל עובר, וכענן קלה, כרוח נושבת, אבק פורח, וכחלום יעוף. ואתה הוא אל מלך חי וקיים לנצח, אין קץ לשנותיך, ואין כסבה לאורך ימיך, ואין שיעור למרכבות כבודך, ואין לפרש עילום שמך. שמך נאה לך ונאה אתה לשמה, ושמנו קראת בשמה. עשה למען שמה, קדש את שמך לעולמה, הרע מקדש שמך.